אתם רואים את זה? זה הדבר שאתם מסתכלים עליו, זו תמונה מהקיר. קיר במצרים העתיקה. כן, קל. ויש אנשים שאומרים שזה נראה כמו נורא. ואם תשאלו אותי, זה באמת נראה כמו נורא? אבל יש אנשים שמאמינים שהנורה הזאת אומרת שהמצרים הקדמונים באמת השתמשו בחשמל ובנורות כדי לבנות את הפירמידות. והיום אנחנו הולכים לדבר על זה. התמונה שאתם רואים עכשיו נקראת נורת דנדרה החשמלית, או בעצם פשוט נורת דנדרה. זה מאוד מעניין, ואני רוצה לשתף אתכם היום בתעלומה העתיקה הזאת, בדבר המדהים הזה. אז מהי נורת דנדרה? בכלל, במקדש בדנדרה, מצרים, יש תבליטים חקוקים מהזמנים הקדומים. בכמה מהתבליטים האלה אפשר לראות צורה אובלית ארוכה שנראית כמו נורה גדולה מזכוכית או צינור. בתוך האובל הזה יש נחש. קצה אחד של האובל נראה כאילו מונח על בסיס יציב וחזק, שנראה כמו עמוד איתן, עמוד עם טבעות מתכתיות. חפץ דק וארוך, יש אומרים שהוא נראה כמו כבל חשמלי עבה, בעצם מגיע עד לבסיס התחתון שלו, ממש כמו כבל חשמלי מחובר היטב. וליד זה, בתמונה הזו, תראו אנשים, אלים או כהנים באמנות של התמונה הזו כאן. הם מחזיקים ותומכים בצימר. הם מחזיקים אותו למעלה. זה נראה כמו מנורה מודרנית. צינור זכוכית ארוך עם חוט להט או גז זוהר בפנים, שמחובר למקור כוח. תסתכלו על התמונה הזו. האם התמונה הזו לא מדהימה? כשראיתי אותה בפעם הראשונה, לא האמנתי. אבל כשראיתי אותה בפעם הראשונה, אמרתי לעצמי, התמונה הזו היא בהחלט נורה עם מקור כוח חשמלי. עכשיו, אני מאמין שהחריטות האלו על הקיר הן לא רק סמלים, אלה ציורים של מכשיר אמיתי. אור חשמלי עתיק ששימש בחדרים ומנהרות חשוכים. אז הפועלים לא היו צריכים להתמודד עם להבות מעושנות. תסתכלו על זה. כל חלק בחריטה הזו הוא חלק ממנורה חשמלית. הסיגלגל הגדול הוא נורה או צינור זכוכית. הנחש בפנים הוא הסליל הזוהר או פריקת החשמל. כמו הקו הגלי שאתם רואים בחלק מהצינורות הניון. העמוד שמתחת לסיגלגל שווה זה נראה כמו בסיס הכוח של מבודד ששומר על יציבות החשמל. הקו הדק או עמוד שנוגע בנורה נראה כמו חוט או אלקטרודה שמביאה חשמל לצינור. הצורות של פרח הלוטוס, כלומר הסאקי, הצורה של פרח הלוטוס נראית כמו שקע או מתאם, הדמויות שמחזיקות אותו. הטכנאים, או אולי הכהנים שאתם רואים בתמונה הזו, מחזיקים את המכשיר ואת המוליכים או שרביטי השליטה של החשמל. כלומר, בשבילי זה נראה כמו דיאגרמה או מדריך שמסביר איך המצרים הקדמונים השתמשו בנורה עם חשמל. עכשיו, השאלה היא, האם זה היה יכול לעבוד למלום? האם אפשר היה להשתמש בצינור גז? האם אפשר לבנות מנורה כזו גם היום? ובכן, לא צריך מפעלים מודרניים כדי לייצר צינורות זכוכית או חוטי נחושת. האנשים הקדמונים ידעו לנפח זכוכית ולעבוד עם נחושת. מה שכן צריך זה דרך לייצר מתח גבוה. אז הקדמונים יכלו לבנות כזה. העניין הוא, מה הם יעשו בשביל חשמל? מאיפה הגיע הכוח למנורות הקדומות האלה? עכשיו, אני אישית מאמין שאנחנו יודעים את התשובה. התשובה היא שהחשמל לנורות האלו במצרים העתיקה הגיע ממשהו שנקרא סוללת בגדד. כן, הקדמונים, המצרים הקדמונים, למעשה יצרו סוללה. עכשיו, אני לא הולך לדבר על הסוללה בסרטון הזה. אני אדבר עליה יותר בסרטון הבא, כדי שתראו שהכל מתחבר. כן, זה אפשרי! שהמצרים הקדמונים יצרו נורה וחשמל כדי להפעיל אותה. עכשיו, סוללת בגדד המפורסמת היא קנקני חרס עם מוט מתכת וחומצה,
כדי ליצור זרם ישר במתח נמוך. למה הם, המצרים הקדמונים, היו צריכים חשמל? כי למה בעצם? היו להם מנורות? היה להם אור. למה שתיצור את סוללת בגדד, אם לא הייתה לך סיבה להשתמש בה? וכאן אני מאמין שהם השתמשו בסוללת בגדד כדי ליצור אורות. עכשיו, בתוך הקברים אתה רואה את הפירמידות הענקיות האלה. הפירמידות האלה ענקיות בטירוף, והן ארוכות מבפנים. יש חושך מוחלט. ושחום, אתה לא יכול לראות כלום. אגז'מור. הפנים של הפירמידות מאוד עמוק. אם תיכנס לאינטרנט ותסתכל, תוכל לראות בעצמך. אז תחשוב על זה. לפידים או מנורות שמן יוצרים פיח. הפיח השחור הזה, מה קורה לו? הוא עולה למעלה. ואיפה אתה מוצא פיח שזו? שהוא עולה, הוא מלכלך את התקרה. הוא מלכלך את הגג. אז הנה הבעיה. אם תסתכל בתוך הפירמידות האלה, אם תסתכל בתוך המבנים העתיקים האלה, לא תמצא פיח. אתה לא מוצא את הפיח שמגיע מלפיד או מנורת שמן. למה? זה מוזר, לא? אנחנו לא רואים הרבה פיח במקומות צרים מסוימים, אז אולי הם השתמשו באור חשמלי. ואור חשמלי היה מאפשר לאמנים לצייר או לחרות עמוק בתוך המבנה עם אור יציב, חזק וללא עשן. ותסגור, לפידים יוצרים עשן. איך אפשר לעבוד בתוך הפירמידות המצריות העתיקות, עמוק בפנים, אם יש עשן ופיח בכל מקום? זה קשה. ואז יש את החמצן. אש צריכה חמצן. אז תקשיבו אנשים. בשבילי זה אומר הרבה, שיש אפשרות אמיתית שהקדמונים, המצרים הקדמונים, השתמשו בנורות חשמליות. היום אנשים יצרו נורות אמיתיות בסגנון דמדרה, והן באמת עובדות. ניסויים מודרניים יכולים להראות שאפשר לבנות את הנורה הזו בכמה דרכים שונות. אנשים ניסו והעתיקו את מה שרואים בתמונה כאן, ויצרו נורות אמיתיות. כל מה שבאמת צריך זה מתכת כמו חוטי נחושת או זהב, יצור זכוכית, ואבן או אפילו עץ כדי להחזיק את הנורה החשמלית. וקצת מיומנות, ויש לך נורה חשמלית. אז אני חושב שהתמונה הזו אומרת הרבה. יש אנשים שלא מאמינים בזה. אני אישית, לדעתי, באמת מאמין בזה, ואני חושב שזה מדהים. ואני באמת חושב שזה סימן שכן, למצרים באמת היו אורות חשמליים שהם השתמשו בהם, כי אי אפשר להיכנס עמוק פנימה. לתוך הפירמידות הענקיות האלה ולהדליק לפיד שמייצר עשן ואז שואב את כל החמצן ויוצר פיח, ואין שם פיח? איך זה אפשרי? חייבת להיות תשובה. עכשיו, אני הולך לזכור כל כך הרבה דברים בהיסטוריה ובעובדות עתיקות. בבקשה תזכרו לצפות בסרטונים האחרים שלי. בסרטון הבא אני אדבר על סוללת בגדד. זה מגיע.